מי האנשים האלה בכלל? יהודי איך היה נראה? היום בבוקר דיברתי דווקא עם החברות שלי הרב רפאל, אז הוא סיפר לי ש... לא זוכר מי זה סיפר לו. מי זה סיפר את הסיפור הזה? הרב זמיר כהן כמדומני. סיפר להם שהם טיילו בירושלים והם הגיעו לבעיה חושך, אתם יודעים, ואתם רואים איזה בית חשוך מרחוק והם מתקרבים לבית, הם רואים נר דלוק. הם נכנסים, מתקרבים לבית ושומעים מישהו לומד בניגון, בניגון, איזה ניגון, פלא. נכנסים בפנים, רואים יהודי עיוור, יושב ולומד משניות בעל פה, כל השס בעל פה. ומנגן, אתם יודעים, תימנים, מנגינה של תימנים. וואו! הם שושבים, שהוא לא מרגיש אפילו שהם שם, הוא עיוור. והוא משנה, שומעים משנה אחרי משנה, מסכת הרב. יושבים ונהנים, פתאום אומרים לו, אחילה, מי יתר? תגיד, אתה עיוור מלידה? או שאחר כך נהיית עיוור ואתה זוכר משניות מאז שהיית לפני שהיית עיוור? אומר לו, מלידה. אז איך אתה יודע את כל המשניות הללו? אבותיי, תקשיבו טוב. בואו תקבלו צמרמורת איך נראה יהודי. הוא אומר להם, מה אתם חושבים? מה אתם חושבים לכם שהרחוב של פעם היה כמו היום? אני? אני? בתור ילד, אבא שלי היה אומר לי, שמע, אתה עיוור? נלך עם החלבן, תעזור לו. הוא אומר שהייתי הולך בדרך עם החלבן, החלבן בדרך היה אומר משניות בעל פה, הייתי שומע את מה שהוא אמר, הייתי חוזר הביתה, אומר את כל אמר בעל פה. אחרי הצהריים, הייתי עובד עם זה שמוכר נפט, הוא היה אומר משניות בעל פה, הייתי חוזר הביתה, אומר את מה שהוא אמר. אבל תשמעו איזה אנשים עובדים היו פעם. אומר, מזה שמעתי, מזה שמעתי, את כל השעס, אבל לא ידעתי מה מסודר. אבא שלי סידר לי, מה שייך לסדר מועד, סדר נשים, סדר נזיקים, סידר לי אותם, והכל מסודר לי בראש, ועכשיו אני יודע את כל השעס בעל פה. זה יהודים שהיו חלבנים, סנדלרים, חנוך איננו כי לקח אותו אלוהים. אומרים חזל, מה זה חנוך איננו כי לקח אותו אלוהים? חנוך היה מייחד ייחודים, מתופר מנעלים והוא מייחד ייחודים. שמעתם? הוא עושה נעליים, אבל איפה המוח שלו? הוא בכלל לא פה. היום הוא תופר נעליים וחושב על בחורות. כן, גם הוא מייחד ייחודים. הוא עובר לסור ייחוד כל יום. ייחוד פה, ייחוד שם, מלא ייחודים. מה זה? זה העולם שהכרנו? זה העולם שצריך לראות כך, תראה איזה כיף. עיוור, הוא עיוור באמת. רבותיי, לא חסר לו כלום בחיים, הוא טועם טעמה של תורה. יש מה שימלא את הרוחניות, את המילוי שלו. הוא לא מרגיש חסר. היום עיוור, בר מינה. מסכן, אין לו אינטרנט. מסכן, אין לו טלוויזיה. מסכן, בקיצור, יכול למות. לא, רבותיי, יש כאלה עיוורים שהיו פעם. כל התורה כולה בעל פה. אני הכרתי עיוורים יושבים בבית הכנסת. הכרתי כאלה. שומעים בית הכנסת, העיוור יושב, הוא קורא בתורה ומתקן אותו בעל פה. תקן אותו. יש חזנים, ביום כיפור, העיוור עולה, רבותיי, כל תפילות של כיפור, מתחילת היום, מהלילה, עד סוף הלילה, תדל שמע אותו. מתחילת עד סוף, הכל בעל פה. בבקשה, תגידו לי, מי יודע פה תפילה של כיפור אחת בעל פה? תגיד לי. יש מישהו? הכל. מההתחלה, עם מה שאתה רוצה, עם מה שעושים בהתחלה, שזה לך אליתי שוקתי, ואם זה התרת נדרים שעושים, הכל הוא יודע בעל פה. מה זה? הם רצו את השם, אחים, הם רצו את השם. זה אנשים שמחוברים עם הנשמה שלהם, עם הטבור לשמיים.